ערב טוב לכולם. שבת הזאת אנחנו קוראים פרשת ויחי. יעקב אבינו חי. פרשה הזאת הוא נפטר, כן? אבל אנחנו קוראים לזה חי. ויחי יעקב 17 שנה, נכון? איך כתוב? ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה. החיים זה מתי שהבן אדם מחליט שטוב לו. יעקב אבינו עובר חיים קשים מאוד מאז שהוא בגיל 64. זה קשה להגיד, עד גיל 64 מה היה לו? היה טוב מאוד, לא קרה לזה חיים. היה בישיבה, מזגן, קפה, אין לו פרנסה, אין לו שום דבר. יצחק אבינו עשיר גדול. גיל 64, הבלגן מתחיל. גם לא בדיוק, הוא הלך לשם ועבר עוד 14 שנה. נכון? אז רק אחרי הוא הלך ללבן. חיים קשים, לבן, עשיו, יוסף לא היה. עכשיו זהו. יש לו ילדים, משפחה, נכדים. הולכים למצרים, ויחי יעקב 17 שנה. כמה זה כל החיים שלו? 17 שנה. חי, טוב לו, כיף לו. איך נהיה כיף לו? מה קרה פתאום? נקודה אחת פשוטה. שבוע שעבר קראנו, לפני שבועיים, האחים החליטו לעשות סוף לסיפור. מה הם החליטו? טעינו, עשינו טעות, עשינו עבירה, מכרנו את אח שלנו, חטאנו, אבינו, פשענו, זהו. איפה אח שלנו? לא יודע, בוא ננסה למצוא אותו. קיבלו עונש, מסכימים לעונש. יוסף מתגלה אליהם, אני יוסף, אין בעיה, זהו, אתה יוסף, אנחנו עבדים, משתחווים, נגמר הסיפור. מעכשיו מתחילים לחיות. מי נכנס לתוך הסיפור הזה? אבא שלהם. אבא שלהם בא, זה המצב עכשיו, נכון? יוסף מלך, האחים מסכימים לזה שהוא מלך, כן? מעכשיו מתחילים חיים חדשים. הכל בסדר. לא בדיוק הכל בסדר, חסר לנו משהו אחד. מה משהו אחד? שהאחים הם נמצאים מתחת ליוסף, לא בדיוק כי הם רוצים. נכון? זה כמו אין להם ברירה. נכון? מה, יוסף נהיה מלך. מה, כאילו יש אבן בתוך לא בדיוק. יש להם אבן בתוך הנעל, נעל טובה, אבל יש אבן בפנים. הם לא מסכימים לזה בדיוק, אבל התחילו חיים חדשים. זה לא מצב כל כך טוב, כי הם לא היו בקשר עם יוסף לפני, כמו שצריך, אז עכשיו הם כאילו מתחת, בלי שהם ירצו. כן? אבל התחילו חיים חדשים, אנחנו מסכימים. סליחה, טעינו. מסכימים, מתחילים חיים חדשים. 17 שנה, חיים טובים. 17 שנה חיים... ברוך השם, יעקב אבינו, אחים, יוסף, ואנחנו גם רואים, אחרי שיעקב נפטר, אותו דבר בדיוק. האחים ממשיכים לחיות, הכל טוב. יוסף המלך, אנחנו המקום שלנו, והכל חיים כמו שצריך. מה הסוד? משהו חדש מתחיל. באמצע החיים. היה לנו עד עכשיו קשה, מתחילים משהו חדש. מילה פעס. אתה צריך פרסה דו שו, ואיכי יהיה, נה. ואיכי עצו, איתי כיוונתי האלה. תגעתי, נעמו. ואיכי עצו,
פיצ'ון צהרן פעל, הינכו, תעתי פנא, הינכו, פיצ'ון צהרן, הינכו, הינלאי, צ'ון צהרן, הינכו, תעתי פנא, פיצ'ון. אבא מצו, הפרסה הזו, תיקימו המתי האלה, פיצ'ון צהרן, יעקב פבינו, עתין הפרסה הפיצ'ון. וואה, עתין הפרסה היוון, עצו, kaya ke panit ahin ahin khotun sim ti sei pat na ila le ni khota ti sei na na ti to he ti to so ibe da hi ahi le ti lai a yosef a so pi te si se a ti si na na a ti si na ngai da ain ti thum na a ma ho i ti da a ton si na su a ki la lu nu to i ti da mi ka to cho กะจอนกะจอนเซเกกัวเอาจุกิเลกมิจอกะจอนเซเอตีจออะวังอะจูอะโซปิเตเซเซจูโนมุจอบอนเซกะยาโนมุกะจอนเซอเวกะดาบอลเคลตาเวกะโซปิปากะโดวินอิตะบังตะบังกะอินนะโซอะกะปันเดอุฮีติอาโคอะนานอมบะจอวากะคะนุลิซินนีเตโนอีตะบังอาโคกิพอนโดอะนานะนุนาจออิจอนเซจู เงี้ยกะจอนสิตาเวะกะพุทธิตาเวะกะคะติตาเวะติอาโหกิพลโดนะเนปาขอบอลเหรอฮะติกะจาจูโยเซฟโดนจูอิตะบังอาจูอะตุซาเฮนมูโดอาอินเซนซาวะเอตะจูทินโซเซจูอะมาโฮโยเซฟเลอะโซปิเตกิกะจูจาจูงะติเซโตนะไอจิลาตะอาจูโคโยบาโดนะเมติอาเฮเล ਉਹ ਯਾਕੋਬ ਨਾ ਯਾਕੋਬ ਬਬੀਨੂ ਚੂ ਹੁੰਦੂ ਤਾ ਚੋ ਤੁਸੀਂ ਮਾ ਚੋ ਅਤੁਸੀਂ ਕਾ ਲਾ ਤਾ ਆ ਚੋ ਨਾ ਆਇ ਲਾ ਚਾ ਚੋ ਅਮਾ ਤੁਸੀਂ ਚੂ ਚਾ ਚੋ ਅਮਾ ਤੁਸੀਂ ਚੂ ਓਏ ਯਾਕੋਬ ਤੁਸੀਂ ਚੂ ਹੋਇ ਤਾ ਹੁੰ ਅਮਾ ਹੋ ਕਿ ਕਾ ਲਾ ਚੁੰਗ ਵਾ ਲੂ ਨਾ ਅਮਾ ਹੋ ਚੁੰਗ ਚੰਗ ਅਸੋ ਪੀ ਅ ਚਾ ਤੇ ਓ ਕਿ ਕਾ ਹੋ ਯੋਸੇਫ ਲੈ ਅਸੋ ਪੀ ਤੇ ਕਿ ਕਾ ਹੋ ਕਿ ਸੇ ਕਾ ਲਾ ਚੁ ਅਮਾ ਚੁੰਗ ਲੂ ਨਾ ਹਿਚੇ ਮਿਸਰਾਏ ਮਾ ਅਹਿੰ ਕੁਮ ਸੁੰਗ ਚੁ ਕੁਮ ਸੋਮ ਲੈ ਸਗੀ ਸੁੰਗ ਬੋ ਹਾ ਤੇ
אחד השם ועבר ישבה הוא היום צייקי נענה איתה צו יזבה לבן כה מה צייקי נענה איתה צייקי תנגן אין תוצו צאצו יוסף יונג כאילו דו כינה צאצו כתה נגן אין תוצו נלעצו נופה הן ספן הן חום כפן עתה הן חום צו מה הן מנה תתאותה אגן תה נחו אקו נחום כילנה נה aga se bai lampe na ju eta banga onkele na ju hi chi kum som le sagi sung cho ha ti cho hi chi sung cho boi na om lo ise bango wa cho yosef le aso pite ki ka ayo ma cha boi na om lo apa en zo cho yo se cho mu a lung ki pa ta om ta athi na para sa hi banga cho ahin kho a ki se ha ti cho a cho pa cho eti cho ha mi ti a le eti cho di che re po ya ti cho sach ni kuda point kada o me ti cho a chi zil do the ding a bul pi ta te che khat a o men he ji chu pi ham ti a hi le he nge a so pi te chu yosef ko ma chun nang leng ne hi a leng din mun chu a tu a he o ve na a za ong a za vin angai lu vin anoya om ne nga chuna o mu vin a he wang a chu ha chu chu sei kham lo bi ma khun na ha ti cha ma ho ding a cha a je cha ma chu leng din mu na ding a phat the ki bo yong ki lo cha a te ka na cha na cha a man se lo wang a cha e hi ti cho a hi e a a so pi ten a nat pi u cha na a kyang ko sung a song chang a tho lel wang ho ham ka ti le chi che dong zai de po ya a mi chu mi po mo ai po ya na
אסו פיוהין יוסף ואין מפמוהפון מקיטא מיתודי מזוסי הוהין יבנג אלנג צן פאצו האתי צו פרובלם צו אמא לנג הינה פאצו נא היצ פאצו פרובלם תמחננה יובתי צו שיי חמלו ביפסו חונא היצ פאצו אהי אה קיל נדינגא אהונפוי מופן השבת היום צמנו צום עשרה בטבת. יש ארבע צומות על חורבן הבית. הצום הזה שצמנו היום, המצור התחיל. מצור זה שהם באו על ירושלים. צום הבא, י"ז בתמוז, נפרצה החומה. נבוכדנצר נכנס. תשעה באב, נחרב הבית. צום שלישי. צום הרביעי, צום גדליה, עם ישראל יצא לגלות. למה החכמים תקנו לנו את זה ככה? למה לא עשו צום אחד גדול, או משהו אחד גדול בתשעה באב, או משהו שיסמל את כל החורבן. הרי כל זה זה סיפור אחד. מה זה משנה? מתי התחיל, מתי נגמר, מתי נפרצה החומה, מתי נפרץ הבית, מתי יצאו. מפה עד לפה עם ישראל סבל קשה, והבית מקדש נחרב. למה אנחנו צריכים לעשות את זה בצורה הזאת? אותו יסוד שדיברנו. חכמים מלמדים אותנו שכל דבר בחיים אנחנו יכולים להפסיק את הסיפור באמצע. אתה מחליט איפה להפסיק את הסיפור ואיפה לעשות שינוי. האחים, ברגע שהם החליטו שהם עשו עבירה, ברגע שהם החליטו שהם לא בסדר, המצב לא בסדר, יכלו להמשיך את הסיפור ככה, יכלו להמשיך לסבול, כן? אבל הם לא עשו כך. מה הם עשו? הפסיקו את הסיפור באמצע, התחילו סיפור חדש. שהתחיל מצור על ירושלים, עשרה בית טבת, אנחנו עושים צום. למה? להדגיש לנו. יכלנו להפסיק את הסיפור שם. לא היינו צריכים להמשיך שנבוכדנצר יפרוץ את החומה ויחריב את בית המקדש וגלות. יכלנו להפסיק שם. יכלנו לחזור בתשובה. יכלנו להגיד לעצמנו, זהו, לא משנה מה עשיתי, באיזה מקום אני נמצא, אבל אני מפסיק את הסיפור פה, אני מתחיל חיים חדשים. ויחי יעקב רק 17 שנה. למה? שם הסיפור הפסיק. התחילו סיפור חדש. נבוכדנצר נכנס. מה זה בשביל בורא עולם? אלה באו, סנחיריב בא עם 180 אלף חיילים, מתו בלילה אחד. מה זה בשביל הקדוש ברוך הוא? יכלתם להפסיק את הסיפור שם. לא היה נחרב הבית. הבית נחרב, הגענו למצב כל כך קשה, גם שם יכלנו להפסיק. בן אדם צריך לדעת שהמצב הקשה שהוא נמצא בו, זה רק החלטה שלו. אם הוא מפסיק ומתחיל סיפור חדש או לא. רבתי עם אשתי. אמרתי לה ככה וככה וככה, עכשיו אני לא יכול לחזור. זה הגאווה שלי, כן? אתה יכול להפסיק את הסיפור שם. לפעמים זה קשה, אבל אין מה לעשות. אתה חייב להתחיל חיים חדשים. לא, תמשיך לסבול. מצור, נחרב, נכנסו לחומה, שרפו את בית המקדש, יצאו גלות. אתה יכול להמשיך את כל הסבל, אבל אתה יכול להפסיק את הסיפור. זה יהיה קשה. איך עושים ניתוח? חותכים את הגוף. למה? להפסיק את הסבל. זה אין מה לעשות, זה קשה. חותכים את הבשר, מוציאים משהו, תופרים. זה קשה מאוד. אבל זה מפסיק את הסיפור, מתחיל סיפור חדש. ויחי יעקב. זה חיים. 17 שנה של חיים. למה? חתכנו את הבשר החי, התחלנו סיפור חדש.
עשרה בטבת הצונה. טבת סומנה, אנגול, תה, אנגול נלי, כיסי הוהי, יצאו היססה, פתינגה, מונקיסיה, איפתינגה אנקינג עולם, איפתי המתי אהילה, אבון שקייה צו, בית המקדסתו, כשם קיינגן צונה. Itu ada karena itu tu ni angin gol hobang tu itu apa na itu asara betjebet na itu leang ho tu ungi gel hawa itu selem tu ngah tu galin bol di atiu kita itu na in di atiu wa ungi gel hawa tilu sihin patna kita itu ai le aba na hi pham tia hi le 17 tamu sung hi cha na 17 tamu sa chu hin um tau cha thil zo se a hin um wa te le bang hin su chimu ta cha bang ho hin su chimu wa ne bu ken nazar hung lu na na cha ha ti cha chi zo wa chu ti sha bia sunga hung wa bedamik das cho susi no va al hau na azon chu chom ga dia la na gadalia angol pa chu ipida ham ti ahle cha chu kai manga the ti a kyum ta cho e cho li cho ti cho e cha angol li ho cho a bon ja ke ya chu a chi a point chu ipi ham ti ahle ben ham ik da si cho ong ki su se ong ki gyal pa na ong ki su se na ong lu na ta zo aba na ba ne cha cho ong ke bol atum to ma ong ke khane wa nga cho a main point pa cha center pa che pe ham te a hi le ben hamik das ha ti cho e che ben hamik das pa cha hi tho tho wa hi le nine a pham mai lo le ka he po i pi ni ham pen cho na kha kha mim te chun a kilom ta khanin thil len ta kha angol lin ta kha na i lo le piam kha chu bolo he lang ali a chun kan go ma la ni kha chu che a misral ten ken the a tu di wachan he che benamik das to ki sam kha ya chun na a benamik das on cho khat bo ti tau te che ama a cho poi mo a cho a za za na ong ki the che sang a chun na kha ni khat bo chu he ti chun hung ki gong le hiang the lo ham na abidanga chu ta chu atum to ma chu hungki khian ho ham ti chu this is to hi chi chu ha ti chu a zung pi a bul chu na to a yakov chu wa khi yakov ke ti a ama a hin na chu kum som le sa gi bo ti che kum som le sa gi zo wa chu pida ki se lo tam na a hin na pa chu na te ka na zo ti cho hege aso pite chu yosef aso pite chu nom wa cho ki pe do wa ke phalo ti tao te e lo le ka chon se ta ve ka khu ti ta ve ka bol khe lo ve ka so pi pa ka zo do ta ve a ti wa ki si na ne yo chu a ne yo chu awanga chu hi chi chu hung che wa cham na zo se hung um cho hele hi chi zo wa chu chi zo kum som le se gi zo wa chu pi ti tam ti le thu sim chu alai lung lai ta chu su ta no ha ti cha ma han e pi ding a hi ti cho ha ti chu hin kho yang cho mi zo se chu hin kho hi e pi hi le en ki ki le ne ha ti cho e che na pa chu इचलाय का सुता nga hi cha ko na thu sim tha ka pat de na ai lo wa ai le che a phalo pa zo ka che zom sa de tu a te ka na tu a tu chu nga an ngol na asara bi che ve na an ngol na pa chu a pat na bo hina lai cho ale cho wa cho a mi zral te chu an na su tang the wo zula an ki si u hen lang ngai dam ho na thu mo hen lang na aza za da na bolo hen lang an anagel ta ta wa hi le hi chi thu sim che ding pa cha na su tang de o ha ti cha an su tang lo bu cha a che zom sa u wa 17 ta bu sung sung ta cha
abana chi zom sa ki no ba nai na phung thung a sunga luta ba cho a temple su se tao cho a chi zom sa ki no ba ami pi kisana chu galuna kai ho cho ha chi chu e man ki ki len ha te cho to a yakob ahin na akise kum som le segi chu na ahin na kum som le segi su ahin na kise aban chu e tan tanu ha ti cho a cha te nin tan tanu ha ti cho cha ko na chu chu sim som a tha ahin panu tai ti cho ni chu pya ma ti a la zo ai se yu yo se su leng ta ta ding a dei lo pau ti cho hi chu ma sang si sa cham na na hi cho ki pa na na hi cho ama ho na a thon sin na o ki ha no ba ti a chu yosef zong chu oi ta a leng denga phan sa o ba ki pe do o ba cho the zo se a a wang a chu ei kha zo ba chu e pi ti tam ti a el kum som le se ki zo ba chu yosef chu leng ta ta di po ta thu sim cho ra chu a su ta ngo ba a tha pa go nu cho mi em zo se ong chu at abang khat chu izi to kina a hile oi lang lang hi se a balaga jo se bola he chi chu na su tang no mam na su tang no ma in kho tha na pat no mam na chu nga ke ngam na elo le abalaga bang a boi na bang a chu pha jo se a chu na chi zo pi a na lung han jinga i chi akipat na a tu tu zong akipat no ta banga cho aba na che zom sa a 70 ta mu sun lun sa no mam nang ni ke ka a cho a 70 ta mu sun zo te ang na bol zom kit na la na su tang lo wa su sim tha na pa lo wa he la nai na sung thung de ti ki cha e ti cho ya ti cho ki len hen ding na a su i dop no pa na su tang ai no no pa na a tha pa the a hi ti pa chu a hil no mo ha ti cho kha kham im ten le chu a chu hi chi chung chang a chu an ngol ho to hi chi yosef a le a so pi te chu cha le yakov a vi nu thu sim ho kum som le sagi hi na chan ho to chu un ki se he ti chu a בפרשה שלנו אנחנו לקחנו משהו לדורי דורות. כל שבת אנחנו אומרים את זה, יש שמחה אלוהים כאפרים וכמנשה. למה אנחנו מברכים? שמעתי מאבא שלי אתמול, למה אנחנו מברכים משמחה אלוהים כאפרים וכמנשה? הרי מה יעקב אבינו אומר? אפרים ומנשה זה לא שבטים, הם הבנים של יוסף, יוסף הוא השבט. אבל יעקב אבינו הופך את זה, מה אומר יעקב אבינו? אפרים ומנשה כראובן ושמעון יהיו לי. יעקב אבינו מכניס את אפרים ומנשה כמו הבנים שלו, כמו ראובן ושמעון. אז הם נקראו שבטים. יש לנו כמה שבטים? 14, 12 רגילים, ואפרים ומנשה. יוסף נהיה לו שלוש, נהיה כמו שלוש אנשים. יוסף, אפרים ומנשה. אבל למה אנחנו מברכים, יש שמחה אלוהים כאפרים וכי מנשה? הרי ראובן ושמעון חשובים מהם יותר. הם גדולים יותר מהם. יהודה, לוי, הם גדולים. מה, למדתי משפט בקוקי, אומרים חופינך אכל נייפוי, נכון? אי אפשר, הקטן לא יכול לעלות על הגדול, הברך לא יכול לעלות על הסנטר, איך אומרים? ככה אומרים? אז למה, אז למה, למה אנחנו מברכים? למה אנחנו מברכים כאפרים וכי מנשה? אז שמעתי תשובה מאבא אתמול. יעקב אבינו שמברך אותם עושה עם הידיים ככה, נכון? יוסף אומר לו, לא אבא, זה הבכור, תשים את היד ימין על מנשה. יעקב אבינו אומר, אני יודע,
בסדר, אני יודע שהוא הבכור, אבל צריך לעשות ככה. הוא גם יהיה גדול, אבל אפרים גדול יותר. מנשה צריך להיפגע, נכון? אפרים צריך להיות לו גאווה, אבל אנחנו לא רואים לא פגיעה ולא גאווה. הם ממשיכים להישאר אותו דבר. אפרים ממשיך לכבד את מנשה, ומנשה לא נפגע ממה שיעקב אבינו עושה, ממשיך לכבד אותו כמו אח גדול. ישמחה אלוהים כאפרים וכמנשה. אתה יודע לחתוך ולהתחיל סיפור חדש, לא משנה מה קרה באמצע. אמר לי, עשה לי, נתן לי, אני אמרתי לו, כעסתי עליו, זה לא משנה. ראובן ושמעון הם חשובים מאוד, לוי חשוב, יהודה חשוב, כולם חשובים, אבל מי הכי חשוב? מי שיודע לא להתייחס לדברים הקשים ולהמשיך כמו שצריך, לחתוך את מה שקשה, לחתוך את מה שקרה ולהתחיל חדש. לכן אנחנו מברכים את הילדים שלנו וכולנו שנהיה כמו אפרים וכמנשה, שמתנהגים בדרך הזאת. זה לא פשוט, הוא עושה ככה מול העיניים של כולם, זה לא פשוט. אנחנו עולים חדשים, אמרו לנו ככה, מה אמרו לנו ככה, זה לא פשוט. אבל הם ממשיכים. מי זה? מנשה. הוא ממשיך. מה זה עשית לי את הידיים ככה? מה אני לא בן אדם? מה אני לא האח הגדול? הוא לא אומר ככה. הוא ממשיך. זה היסוד שלנו. כל רגע בחיים אנחנו יכולים לחתוך את הסיפור ולהתחיל סיפור חדש. ואז אנחנו נהיה חיים. יעקב אבינו חי רק 17 שנה. אנחנו עוד צעירים, יכולים לחיות עוד הרבה שנים. כל פעם שאתה תחתוך את הסיפור ותתחיל חדש, אתה חי. לא? תסבול. מה אפשר לעשות? זה הברכה, וזה אנחנו מברכים את כולם בעזרת השם. יעקב אבינו חסום לסגי. תוסים צום הון כפן, הייתי זה עד שהוא התאבן זה, הייתי עוצונה. הייתי יוסף לעשור פיתקי כאה התאבן בן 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 בן. איבן עד שהוא, יסי דונו מוצו, אפן נעשה איבן עד שהוא. זהו, אחד. יוסף צו צי פרסה קנאצו יפיקימאמתי איילה פתהבונה קיטיזוסנה אינסונגה פתהבונה קיטיזוסה הם צאתו פתהבותנגו לאו צי ישמחה אלוקים קי אפרים ויקי מנשה איתי פאוהנה צי פזוסיה קיבול אבאנצו אוהיה אוהיה קפא אקונן קזה אתיאנה אנסר פאצו kapain se na ko din kain he atin tin je pe am te ahile mi tam ta la a shortcut talahan mi tam ta la a chu hitabang a chu yosef ven achateni ahin puya minashe le ephraim cha hin puya alien zo cha minashe cho na anyaw zo cha ephraim ahin puya chu yakov ven phathe aboding a chu akut apel tu cho ta apel tu a ephraim akhat patun azil langa menashe akai ding avelanga ephraim akai ding no ale cho na aba apato ki mai to ding apan braha bol ding a he sa hi ta ja chu pete bolong apazit lang zo chu ama ve lang hi cho cha cho menashe akai hi cho akhat langa cha azil langa ephraim zo kai ki ta cho ai le manta kaya chi chu akhat pan iti lang zo abol ke ta cho ai le cha cho ephraim zo chu ali niao zo hi in menashe zo alin zo he na khuti zo hin boli na ti ase lekin kahe na ya ti cho na ya sau bang a cho a ken kahe na ya a ti cho he chu chu thil bai la me po ya ti cho e ga se thole i ma cha he lo a wang a cho
יוסף דין, אפרים, אפרים דין עצו כאילו סענמון מונג תהי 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 הפופה אין החוט ילנג מה זו הפיעה תהלה מנשה דין עצו איקי נוישי אתי נעלה די תהי תהי ואילן זו מיל אהופה זו אוקיי כאילו למנה עשי פי, הכפיין עשי פי לא יום הלו עשי פי נון סנגה כפוי נתעבול נלה אתי תהי זו שיין נזו שיין פולו תהי זו נא אלה צימא סנגה עצו פיתית עמדתי אהלה יעקב צון מנשה לאפריים נון צו אמה נלה עלו צו אמה צעתי אלה ענה צי ישראל צו נמסו לנמני היתיו צו נא יוסף ומה יוסף זה כזו דו הבנה צו היתו תו צו נא נמסו לנמני אלה צידו עצו אפרים למנשה אונצו קיה אקו נפיין תבנה קלעד שמעון ל רבן לשמעון בן עקשים דה תיצו אילה תיצו היא על סום ללי תינה היתה תיצו יוסף זו צנמון תום צנגה היתה צו יוסף יום היא אפרים יום היא מנשה יום היא נא תיצו היה תיצו אילה תו אי שי תבן ועצו מנשה לאפרים יום צו פתאים בוקין עצו תעצו אמן יום צו אחת פעם כלי סעתי אחת פעם צו אי כימוני מלכותי אחת יעתי אחו אפונה נא פלו בול תהי יעתי צו אבא נא צו אני ביב מוהנה אקיזה נתו דין ביב שוהנה אקיזה תו הונה אי דין ביב מעצי הון יעתי צו אי צו יעתי צו אין סר אז לא אי שי פעו צו תושים כתי צו אצי אצי צה אצי שחר כתי תיל אפה אצי חד צו אינוב לתנבו תה אינוב לצי זמסע תה אפה לא אוכל זום צו תנבו אפה כפת תעקי תה אהי לא בא אהי לתו הבן המקדס ומקיסו שינה גלו נה כקאי מנצן גאה יום צו סו תה תה צו אין כלהן תה תה צו מנשה לאפרים בן אצי זום הונה כתו שאלה אצי הון בן אצי צי זום דהם מי לא בא אהי ללנגה בית המקדס כסו שינה צי זום בן אצי צי דהם נה אפה לסיום צו אצי תני כקאפה צו אי צו אי תו תו אהי אין היא צי צו איזיל איזיל דו נדיר בצו צו היום כסי כפיין אסי תו כהיה דו פה צו אפרים למנשה צו כתנתים נא עני הון לא פה אסי דו צו אם הצע בו אינום לא ועצי זום הון פה אסי דו צו נתבא צו אישי תודינג אינו מבול תודינג אינו תפויה נא צו צו אה בול פי צו איקי פת נדיר צו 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 אה תי צו תלו שי צו צידי אה צו אמני בנה צו ישראל פום פי צו אמני בנה צו פתי נא הון צד אמני פת נלם פי אבט הון בנה צו מין הם ואת נדן עתי צו לנחד עשי כי צו יעקב ואין מנשה לאפרים צו הצעת רבל לשמון בנה הדעתי בנה צו אז צו איפה ואין תלחת כזיל דועתי צו הוא מן חה אחל גאי פוי אתי אתי צו נא אין אי הו סי סי אי פא בא סי צו הוא מן חה אחל גאי פוי תי אי פא בא כו נן כזיל דו אתי צו אמן צו כאי ידע אי פא בא אי בא נא צו תי צו אי אי לא אפרים למנשה צו אי פי תי חה הו צו חה הו צו אחל מומו דמן צו חו מי צו למ נא אני אהו כתי עולה ניאו מו מו צו מה הו צל איון זאו כי לא לאי אמא הו צו אהו סי דנגה צו אפלין תה תי די בו תה צו אפתי אלא איון צו ניאו הו ביאו כי לא צו לין הו כי צו איתה אמא ני חוב צו אחא צה חל מו מו דם נא איתה בן צן מון צי פי דנגה צן תה מו מו חם עתי צו תו סי תבן הו בא צו אמא ני כי כא צו כזה פתאי הונקי בו יעקב ואין פתאי אין בו אז הכי ככה הונה אז בואי נהי מצא אום להילה חוסה להילה נה כגאי לורן בונה כגאי לורן
akar pazon pona chom lo alien pazon pona chom lo anya pazon kile sana ayo ne chom de lo wa um the hon pa hi chipa cho hi ati cho alit no hon pa cho ach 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 hin khel lo na pa cho ati cho ha ati cho ya cho am israel te zo se cho amani tabang hun hi na denga cho e ta hi amani mina phat the de hi hun ki sizing de ki sizing hi ta ya ati cho חזק וברוך. חזק וברוך.